חדשות ספורט יום ראשון 7 באפריל, היום בשעה 8:30 בערב, שידור ספורט אחד במחזור ה-29 בליגת העל, מכבי נתניה מול מכבי תל אביב בנתניה. במחזור הקודם מכבי תל אביב זכתה באליפות עם ניצחון 1-0 על מכבי חיפה משער של שוינפלד במחצית השנייה. במשחק נוסף שיהיה היום, הפועל רעננה מול מועדון ספורט אשדוד. מחר ינהל המחזור ה-29 בליגת העל הפועל תל אביב מול ביתר ירושלים. אתמול קריית שמונה ניצחה 3-0 את הפועל חיפה. באר שבע ניצחה 2-1 את בני יהודה. בני יהודה עלתה ליתרון 1-0 משער של סילבסטר בפנדל, ובאר שבע הפכה את התוצאה מצמד של בן סער. כמו כן, בן סער החמיץ פנדל. בסיום ניצחון 2-1 לבאר שבע על בני יהודה. המשחק היה בבאר שבע. אתמול מכבי חיפה הפסידה 1-3 לחדרה. סכנין ומכבי פתח תקווה נפרדו בשוויון 1-1. אתמול בליגה הספרדית במשחק העונה, ברצלונה ניצחה 2-0 את אתלטיקו מדריד משערים של סוארס ומסי, וזאת צמרת טבלת הליגה הספרדית 7 מחזורים לפני הסיום. במקום הראשון ברצלונה 73 נקודות. במקום השני אתלטיקו מדריד 62 נקודות. במקום השלישי ריאל מדריד 60 נקודות. כדורגל, אתמול במשחק נוסף בליגה הספרדית גברה ריאל מדריד 2-1 על איבר. אתמול במשחק מרכזי בליגה האיטלקית יובנטוס ניצחה 2-1 את מילאן. כדורגל, אתמול במשחק העונה בליגה הגרמנית ביירן מינכן ניצחה 5-0 את דורטמונד, וזאת צמרת טבלת הליגה הגרמנית. במקום הראשון ביירן מינכן 64 נקודות, במקום השני דורטמונד 63 נקודות. כאמור, אתמול ביירן מינכן ניצחה במשחק העונה 5-0 את דורטמונד. כדורסל, אתמול בליגה הישראלית בכדורסל הפסידה גלבוע גליל להפועל תל אביב 70-92. היום בליגה הישראלית בכדורסל התמודדו הפועל באר שבע מול מכבי אשדוד, בני הרצליה מול מכבי ראשון לציון, הפועל חולון מול נס ציונה. עד כאן חדשות ספורט. להתראות.